תראה לי בבקשה מה קרה ל-GDP שלנו, אם אתה יכול, בבקשה. המדיניות המתמשכת הזאת, תשימו לב, זה מתחיל לעלות משנת 2003, לא חשוב. רואים, כן? זה כרגע על 38, תלוי איך מחשבים את זה, כי גם ערך הקנייה של ה... בגלל האיסוף של השקל, אתה יכול לשנות את זה, אבל זה רק שאלה של זמן שנעבור את יפן. זה לא ייקח הרבה זמן. בהכנסה לנפש, בבקשה. תראה לי את האבטלה. זה מה שקרה לאבטלה. במדיניות הזאת, מדיניות הצמיחה, המדיניות של השמן והרזה, המדיניות של הסרת חסמים, זה לא פוגע בתעסוקה, זה מביא לפיחות עצום בתעסוקה. אומרים, אבל זה על חשבון העשירים מרוויחים והעניים מפסידים. זה לא קרה במדינת ישראל, כל העשירונים נהנו, לא קרה. וקרה משהו אחר. תראה לי בבקשה את מדד אי השוויון. זה מה שקרה במדד אי השוויון, אתם רואים את זה? זה לא מפתיע, משום שהכנסנו אנשים לשוק העבודה, אבל תראו את הירידה העקבית הזאת, מ-2003, מאז שהתחלנו את הרפורמות הגדולות ומשיכים בזה. כלומר, זה לא שחלק אחד מהחברה נהנה וחלק אחר לא נהנה, כולם נהנים. עדיין מדד הג'י-די בישראל הוא גבוה יחסית, אבל הוא יורד בעקביות. המדיניות הזאת שמייצרת צמיחה, מטפחת תשתיות, נותנת גם כלים לדברים חברתיים שאנחנו עושים, הרבה דברים, הרבה דברים. שכר החיילים ושכר המינימום וטיפול שיניים וסיוע לבריאות וסיוע לחינוך. תקציב החינוך השנה יהיה גדול מאוד, נדמה לי שעובר אפילו את תקציב הביטחון. זה נובע מצמיחה, זה נובע מדיניות כלכלית, זה נובע מכאן. זה נובע מכאן. זאת אומרת, אין מדיניות חברתית כמו שאין מדיניות ביטחונית בלי כלכלה צומחת. אין כלכלה צומחת שהיא לא מוטה כלפי כלכלה חופשית, וששיעורי המיסוי בהם יחסית נמוכים כדי שאנשים ירוויחו. אלה עובדות יסוד. השיח הכלכלי הוא בדרך כלל שיח שמתמקד רובו בצרכים החברתיים, כאילו אפשר לקטוף את הפירות מן העץ כל הזמן, בלי להשקוט את העץ, בלי להדור אותו, בלי לגזום את הענפים כדי שהשמש תיכנס והאש ימשיך לצמוח. אם העץ לא צומח, וכל מה שאתה יודע, ורוב אישי הציבור זה מה שהם יודעים, ולפחות זה מה שהם מדברים. אומרים, בוא נקטוף את הפירות, אני אתן לך מהפרי הזה, אני אתן לך מהפרי הזה. כל אחד יכול לקטוף את הפירות. מעטים יודעים להצמיח את העץ שנותן את הפירות. העץ הכלכלי נותן את הפירות. ולכן אנחנו נמשיך להצמיח אותו. כלכלה נבנית על ידי הפירמות. השינוי הגדול, שהיה לי את הזכות להוביל אותו, הוא לשנות את התפיסה. שהכלכלה לא נבנית על ידי הממשלה, היא נבנית על ידי אנשים כמוכם. והתפקיד שלנו הוא לסייע לכם לעשות זאת, ואחר כך ניקח מכם את המיסים שדרושים לנו לביטחון ולצרכים החברתיים הרבים של מדינת ישראל. אין מדיניות חברתית בלי מדיניות כלכלית. זו המדיניות הכלכלית הנכונה, ואנחנו מתמידים בה.